עכשיו מצטרף אלינו דוד רובינוביץ', אחיו של יהודה רובינוביץ', זיכרונו לברכה. שלום לך. שלום, בוקר טוב. טוב, איך אתה, אגב, איך אתה עם התוצאות של ארצות הברית? זה מרגש אותך או שאתה... מאוד, כן? מאוד, זה... לא אגיד שזה סימבולי, אבל זה יום מכונן גם ברעיון הזה שאני סוף סוף זוכה. וגם לקום לבוקר כזה, זה בוקר משמח. חלק מהגאולה מעיניי, זה הדבר הזה. אין ספק שזה באמת יום מיוחד ואנחנו מתפללים. עדיין כל דבר צריך תפילה, נכון הרב? זה שלא יהיו סטיות ימינה ושמאלה. כמו שפתחנו את התוכנית היום. גם כשנבחר טראמפ, אנחנו את שלנו אמורים להמשיך ולהתפלל שזה הכל יהיה לתועלת של עם ישראל. אין ספק. דוד, אני ככה, אנחנו מדברים על יהודה, זיכרונו לברכה. קודם כל, ספר לנו קצת על יהודה לפני שניגע על אופן הפטירה שלו ו... מה שהוא הותיר אחריו. אז יהודה אחי, נפטר לפני שנתיים וקצת, באלף אב, תשפב. הוא בעצם, מהלך חייו בקצרה, הוא למד עבודה סוציאלית, תואר ראשון ושני, והיה קבן בצהל. וואו. קצת לפני שהוא נפטר, למשך שבע שנים. הוא היה מאוד מאוד מוערך שם. היה חלק ממובילים של תוכניות מאוד מיוחדות למסעות אמצע שירות ללוחמים, שנקרא מרימים משקפת, מי שמכיר את זה, מה שיזם את זה, ולצערנו לא הספיק, גם נפטר כרווק, הוא לא הספיק להתחתן, להביא ילדים. בן כמה הוא היה? בן 36. אבל השאיר הרבה מאוד אחריו. לא היה אחד ש... היה קשה מאוד לחלץ ממנו מידע ודברים על, ה... על דברים שהוא עושה. זה תמיד היה משהו כזה ש... הוא היה בחור מאוד צנוע. וגילינו את הדברים האלה רק אחרי שהוא נפטר. ממה הוא נפטר? הוא נפטר מקריש דם, שבעצם הפך להיות דימום מוחי מאוד נרחב. וזה הוא נפטר, בסופו של דבר, לצערנו. לא עלו על זה... מספיק מהר, וזה קרה ממש מהר. קרה, הפרידה הייתה תוך פחות או יותר 24 שעות. בחור בריא, חזק, כזה ש... אתה לא מדמיין שיכול לקרות לו דבר כזה, ופשוט בוקר אחד הוא קם עם כאב ראש, הלך לעבודה, מהעבודה שוחרר הביתה, התקשר לאימא שלי, היא באה לראות, ואני כבר הייתי במקום אחר לגמרי. ובערב, כשכאילו הכאב ראש לא עבר, והוא כבר היה עם בחילות, והתקשר אליי, ואני מדבר איתו בטלפון, אני שואל אותו, יהודה, מה קורה? הוא אומר לי, אני לא יכול לקום על הרגליים. אמרתי לו, זה נראה לי כבר מוזר, אז אמרתי, טוב, מפה או שתלכו לבית חולים ישר, או שתלכו לתרם, ו... זה באמת מה שהם עשו, ולא עלו על זה לצערי. זאת אומרת, הוא הגיע לשם על הרגליים, הוא הגיע בריא, הוא הגיע חי, והלך לישון אצל, בבית של אמי, ובבוקר כבר קם עם פרקוסים, והוא הובל במהירות לבית חולים, עם כמעט מוות מוחי סופי כבר. כבר בדרך הוא כבר זיהו את, את המצב. וכשהגענו לבית חולים הבנו ש... איך הרופא ש... שניתח אותו, הניתוח הראשון שהוא עבר, אז הוא אמר, הוא לא היה רופא יהודי, הוא בא אלינו ואמר לנו במילים שלו, אני מקווה, ככה הוא ניסח את זה, אני מקווה שהשם שלכם, שאלוקים שלכם יעשה מה שטוב בשבילו. ככה הוא ניסח את המשפט הזה, ואני לא קלטתי ברגע הראשון, אבל אז אשתי ישבה לידי ואמרה לי, דוד, אתה מבין מה הוא אומר? הוא אומר שכבר לא בטוח שהוא רוצה ש... כאילו, מצב כזה כבר היה מאוד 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 קשה, ובאמת הפרופסור שניתח אותו אחרי זה, זה רופא ש... הפרופסור שניתח את אריאל שרון, הוא אמר לנו שהמצב של אחי היה פי 100 יותר קשה משל אריאל שרון. זאת אומרת, הוא הגיע למצב כל כך קשה שכבר... אבל הצלחנו להציל משהו אחר, וברוך השם, יש חיים אחרים בזכותו. ויש גם נחמה. כן. אתם, תשמע, קודם כל הסיפור לא פשוט. אך, אותו דם, חיים, 36 שנה להיות, לחיות ביחד, וגיליתם עליו דברים אחרים אחרי שהוא נפטר, דברים שלא ידעתם עוד ככה, אתה יודע, עוד מהילדות? כן, יש דברים שגילינו שלא היינו מגלים בשום דרך אחרת. זאת אומרת, בגלל האופי המאוד מיוחד שלו,
קבן, מי שמכיר, זה סוג של עובד סוציאלי על סטרואידים, כן? זה בן אדם ש... אני הפוך ממני לגמרי בהקשר הזה, הוא... אני יותר מדבר ופחות מקשיב, והוא הרבה יותר מקשיב. יותר מקשיב, פחות מדבר. פחות מדבר, יותר עושה, בצללים הרבה דברים, ובשבעה באמת, קודם כל באו הרבה מאוד חיילים שלו שהוא טיפל בהם, וגילינו עשרות חיילים שהוא ממש הציל להם את החיים כקבן. וגם בחיים הוא היה כזה, באופי שלו, כזה ש... שכשמישהו צריך ממנו משהו, הוא הופך עולמות בשביל לעזור לו, ופחות חושב על עצמו. ובמסגרת השבעה, הפלאפון שלו היה לידי, והוא ננעל מאיזושהי סיבה. ניסינו ככה לפרוץ כדי להוציא תמונות, אחרונות שלו, וחברים ניסו לעזור. אחד החברים שניסה לעזור, במסגרת החיפושים, מצא איזושהי הקלטה ישנה של אחי, מלפני 15 שנה, שהוא הקליט יחד איתו בישיבת הילד השחר, כשהוא היה בישיבת הסדר שם באלת. והוא השמיע לי את השיר הזה, את הלחן שהכי ילחין, על שני פסוקים שיר השירים. ואני שומע את זה ואני לא מאמין, ואני אומר, וואו, כאילו, יכול להיות שאני overwhelming ואני לא תופס את זה נכון, ואולי אני מתלהב יתר על המידה, אבל בכל אופן זה נשמע שיר יפה. אז לקחתי אותו. את השיר הזה ליוצרת ומלחינה וזמרת שגרה אצלנו ביישוב, בבית חורון, אנחנו גרים בבית חורון, קוראים לה ליאת יצחקי, והיא אמרתי לה, אני רוצה שתשמעי את השיר, ותגידי לי באופן כן, מקצועי, מה דעתך? אם הוא לא טוב, אז אני רוצה לדעת שהוא לא טוב, שאני לא אתלהב יותר מדי. והיא לקחה את השיר, אמרה, אני מבטיחה לחזור אליך עם תשובה אמיתית. ואני ככה שכחתי מזה. חודש אחרי, אני ואשתי יושבים בסלון, פתאום אני אקבל ממנו הודעת SMS עם לינק ל... זאת אומרת, שיר מולחן בקולו של גיל עקיבאיוב. כבר עיבוד ראשון לשיר הזה, ואני שומע, ואני פשוט לא מאמין. כמובן, התרגשנו עד עמקי נשמתנו, ווואו, כאילו, אי אפשר לפספס, זה שיר אדיר. זה שיר אדיר שגם היא אומרת, שמע, תחשוב מה את רוצה לעשות עם זה עכשיו, כאילו, זאת אומרת, זה יכול להישאר ככה, כאילו, זיכרון קטן אצלכם, ואתה יכול לעשות עם זה גם, לקחת את זה לעוד שלב. אז אמרתי לה, אני כן הייתי רוצה להנציח את אחי דרך השיר הזה, גם המילים, יש להם משמעות אדירה, מתקשרות לאופי שלו, לעובדה שהוא נתן אהבה לכל מי שרק רצה. והשיר הוא, מתוך שיר השירים, שני הפסוקים, כי עזק המוות, אהבה קשה, כשול קינה. פסוק הבא, רשפי הרשפי אש, מים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה ונערות לא ישתפוע. אז הוא הלחין את השיר הזה, והיא לקחה את זה לעובדיה חממה. המדהים, איש היקר הזה. שחתום על הרבה מאוד לעתים, כמו אחד מהם זה אנה בכוח. אנה בכוח גדולת היא מנחה, אתה תיר צרוע. אז הוא באמת, הוא וגיל, שניהם פשוט הפכו להיות רק חברים שותפים מלאים להלחנת, ההכנה מחדש של השיר האבוד הזה, שהיה הולך לאיבוד. מעולם כנראה הכי לא היה מספר על זה, ולא היה משתחצן, ולא היה אומר שום דבר, והפכו את זה לשיר מחודש עם קולו המקורי של אחי בסוף השיר, ממש משתלב בתוך הלחן האמיתי שהוא עשה. וזה ביוטיוב בכל מיני, לא רק ביוטיוב, בכל מיני... השיר הזה נקרא מים רבים. מים רבים. מים רבים, אנחנו עוד מעט נשמע אותו, אבל אתה יודע, בכל זאת, סוג של לתת משהו לנשמה, להשתמש דווקא, גם להשמיע את קולו, וגם זה משהו שהיה מבחינתכם אירוע למשפחה? כן, כי מאוד מאוד קשה לשמוע את הקול שלו. שהעידן הזה של היום, שאתה הכל מומחש בתמונות ובסרטונים ובכל מקורי, מקשה עליך להיפרד. פרידה לפעמים זה דבר טוב, זאת אומרת, צריך גם לדעת לשכוח. נכון. יש משהו טוב בשכחה. לא סתם אנחנו אומרים קדיש שנה, ואחרי זה מפסיקים, חייבים להפסיק. ויותר קשה לשכוח את יהודה. אני לא רוצה לשכוח אותו, ולפעמים זה מאוד מאוד מקשה. כי השיר הזה מתנגן... והזיכרון שלו צף בכל כך הרבה סיטואציות בחיים שלי, לי באופן אישי, כמובן, קשה מאוד, כמובן, לכולם, אבל היה לי קשר מאוד מאוד מיוחד איתו. כמה אחים אתם? אנחנו חמישה, היינו חמישה, והוא היה האח הקטן, והמוכשר, למד מכולם את מה לא לעשות ומה כן לעשות. עשה סטאז' על כולם. כן. והוא באמת היה לנו קשר ממש ממש מיוחד. עשור האחרון דיברנו כל יום.
דברים שרק אני והוא צחקנו מהם, בדיחות שרק אני והוא מבינים, ודברים שתכנונים, קשרנו את גורלנו אחד בשני ממש. תגיד דווקא מהמילים שהוא לקח משיר השירים, קשה קנאה, קשה כשאול, כי אזק המוות האהבה, קשה כשאול קנאה. מה אם רבים לא יוכלו לכבוד את האהבה, נהרות לא ישטפו. דווקא אני רוצה לגעת במילים קשה כשאול קנאה, הוא לא סתם לקח את זה, כנראה שזה משהו שמאוד, הוא מאוד היה מחובר לזה. מה בתכונה אתה מגלה אצלו שהוא ידע לסמוח בטובת האחר ולא... אז שאלה מצוינת. חשבתי על זה היום הרבה, שני הרעיון, על המשמעות של המילים. אני חושב שיש עוד כמה מילים שאולי מסבירים את השאלה שלך, שאלה הטובה. כי אתה יכול להגיד קשה כמה, כי עזה כמוות אהבה. למה לבחור את המילה כמוות? אז חשבתי על זה. ויהודה הוא היה אחד כזה שבאמת כל הזמן חשב על האחר. זאת אומרת, הוא נשאר אבק לצערנו. זאת אומרת, זה מה שהשם רצה וזה מה שקרה, אבל הוא באמת כל הזמן, גם כשהוא יצא וניסה להכיר, הוא תמיד, אם זה לא הצליח, הוא ניסה להכיר את הבחורה שניסו להכיר לו למישהו אחר, ותמיד ניסה איכשהו, באמת עשה את זה הרבה. ובכלל, שביקשת ממנו משהו, פשוט תמיד כאילו, הפך עולמות כדי לעזור לך. בין אם זה בצבא, בין אם זה באזרחות, בכל מקום שהוא היה. וכשאתה עושה משהו, כשאתה עושה קשה, כי עזה כמוות אהבה, כשאתה אוהב בצורה כזאת שאתה מוותר על עצמך, אני חושב שזה משהו שהוא הרבה יותר, מסתכלים על זה מלמעלה, מסתכלים על זה מהצד, זה משהו שהוא הרבה יותר לא מובן מאליו. כשאתה עושה את הדבר הזה, אז מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה. זה משהו שאנחנו, אני גם רואה את זה אנחנו משפחה של כהנים, וכשאני עולה עם הבן שלי לכהנים, אז אני תמיד אומר לו שני דברים. אומר לו, דבר אחד, תזכור, שאתה חייב לברך את עם ישראל באהבה. אתה לא יכול לא לברך כשאתה לא אוהב. ודבר שני, זה שאתה צריך לדאוג לברך את הציבור ולא את עצמך. אל תשכח שאתה לא בא לברך את עצמך. כשאתה מברך, תחשוב על הציבור. וכשאתה תעשה את זה, אז השם ידאג לך. השם יברך אותך כבר. כמו שהוא את כל השבטים בירך, ושבט לוי לא היה לו את החלק שלו, אבל הוא דאג לו. ככה גם פה. ופתאום זה התחדד לי. כשחשבתי על זה היום, שזה בעצם המשמעות של הפסוק הזה. כאילו, כנראה זה החיבור הפנימי שהיה לו לפסוק הזה. וזה מדהים, כי מה שאתה מחנך את הבן שלך, זה תכונות שהיו בו, ביהודה. לגמרי. זה לקוח ממנו. זה דבר שאמרתי לו בשבת שהיינו ביחד כשהוא נפטר. אז היה לנו שבת מאוד מאוד קשה. בדיוק בשבת הזאת גם דיברתי עם הבן. הבן שלי הוא בעצם כהן היחידי, או מישהו היחידי שממשיך את המשפחה, זה כאילו מצחיק לדבר על זה, לא מצחיק, אנחנו אצלנו במשפחה צוחקים על זה קצת, כי כאילו, כי בעצם אחי הוא היה לי אח אחד, ולאבא שלי אין, יש אחות ואח שהם לא, אז הוא בעצם, ואז דיברתי איתו, אמרתי לו, תשמע, יהודה ישיר, מצאנו את התפילין שלו, אז ישר הבן שלי אמר, אני רוצה להניח את התפילין האלה כשאני בבר מצווה, אני רוצה להמשיך, וזה כאילו בא ממנו, ו... ישר הזכיר לי, בעצם כאילו התכונות של יהודה משתקפות דרך גם דרך הבן שלי, וגם דרך בכלל הרבה דברים שאנחנו רוצים להנציח אותו, בעצם בשיר הזה גם להנציח אותו, ובעוד דברים אחרים שאנחנו רוצים לעשות לזכרו, שבעזרת השם נעשה בעתיד, כדי בעצם... אולי בגוף הוא לא נמצא, אבל ברוח שלו ובמעשים שהוא עשה, ובאיך שהוא התנהג, זה מה שישאיר אותו אצלנו לנצח. אין ספק. אין ספק. אגב, השיר הזה מתי יצא? לפני בערך כחודשיים. וואו, יפה, ממש טרי. כן, ממש טרי. מים רבים, נכון? פחות יותר ביום הפטירה שלו יצאנו אותו. כן, תשמע. חיכה הרבה זמן להיוולד. אין ספק, אתה יודע, בכל זאת להוציא יצירה שהיא פרי יצירתו לפני פטירתו, ובשילוב עכשווי, אני חושב שזה אחד הדברים באמת
באמת, אחד הדברים שבאמת מנציחים את זכרו, ואתה יודע, שכול הוא, הוא דבר, הוא דבר קשה מנסו. אין, אין משהו שיכול למלא את החלל הזה. אבל מאידך, העשייה לטובת, להנצחת, זה, זה משהו שאני חושב שאולי נותן לכם קצת נחמה. כן. זה... כן, אנחנו נלחמנו על, על, על הדרכים להנציח אותו. זה לא היה פשוט, כי עברנו שנתיים מאוד מאוד עמוסות. כמובן, ברגע שהוא נפטר, אתה מתלבט, יש לך שתי כוחות, אתה יכול לשקוע באיזשהו דיכאון, ואתה יכול להחליט, להחליט פשוט לצאת ולהנציח אותו. ואחד הדברים שחיזקו אותי בשבעה, אחד הרבנים שהגיע לנחם, אמר משהו מאוד יפה. הוא אמר שהמילה נפטר, היא, יש לה, היא מאוד מיוחדת ב, ב, בשפה העברית, כי יש לה לא רק שתי משמעויות, אלא משמעויות גם הפוכות לגמרי. ונפטר זה גם הלך, אבל נפטר זה כמו מהשורש פטר רחם, גם, גם בא. נפטר. התחלה. כן. וכך הוא אמר, הוא אמר שיהודה, ברגע שהוא נפטר, הוא מיד נפתח. ברגע שהוא הלך, הוא מיד נפתח, וזה באמת מה שקרה. השיר הזה, הדברים האחרים שהוא עשה, שהוא הציל חיים במותו, הוא מיד נפתח. וגם מה שאמרתי בהזכרה האחרונה, פתאום ככה התחדד לי, שהוא לא מת, זאת אומרת, הוא נפטר. ותמיד היה לנו מאוד קשה לקבל את העובדה שהוא נעלם, כי אף, אף אחד לא יכול... להתרגל לדבר כזה, להיות אח שקול, או, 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 או אמא שקולה, או אבא שקול, זה, זה משהו שלא מאחל, ואי אפשר להתרגל לדבר כזה, אבל ניסינו ככה לחשוב שהוא יצא לאיזשהו טיול ארוך, והוא יחזור. ככה כאילו דמיינו את זה, וההתמודדות בזה שאתה יודע שבסופו של דבר, גם הנשמה שלו, וגם העשייה שלו בעולם הזה, שממשיכה, בזכות הדברים שהוא עשה, בזכות הזיכרון הזה שהשארנו, הוא ממשיך לחיות איתנו, וזה קצת עונה על השאלה ששאלת לפני כמה דקות, באיך מתמודדים עם הדבר הזה, מתעלים את זה לשם, מתעלים את זה לשם. שזה באמת, באמת חשוב מאוד, כי זאת, זאת הדרך כדי לא לשקוע, אפשר לומר, להגדיר את זה כך. תשמע, דוד, אני חייב לומר לך ש... קודם כל, אני מאוד סקרן לשמוע את השיר. זה דבר ראשון. אז אולי אנחנו נצפה תכף בשיר הזה, אבל אני רוצה קודם כל לאחל לכם המון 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 בהצלחה עם השיר שהוא יגיע להרבה מאוד מקומות. הלוואי. ואתה יודע, כל מקום כזה שהוא יגיע אליו, זה עוד הנצחה ועוד הנצחה ועוד הנצחה, בפרט שאתה מדבר על משהו שהוא הותיר. ואני חושב שאולי הדבר המנציח הנוסף זה לקחת את התכונות שלו ופשוט מה שנקרא להוריד אותם לכאן. טוב, אנחנו בכל מקרה נראה את השיר הזה קצת יותר מאוחר בהמשך, אבל אני רוצה להודות לך שבאת אלינו. תודה רבה שזמנתם אותי. ושיהיה יום נפלא. אמן. ובעזרת השם רק בשורות טובות. אמן.